האדמור מפיטסבורג הגיע לארצות הברית, לביקור בארצות הברית, האדמור הקודם, שהוא נחת, הגיע יהודי עשיר, שבא לקחת אותו משדה התעופה. האדמור נכנס, מתיישב, במושב שליד הנהג, ואז הוא רואה דבר מאוד מעניין. הנהג נוהג בצד השמאלי של הרכב, ארצות הברית. הדבר המעניין הוא שהיה הגה, זה בדיוק להגה שיש לנהג, בצד הימני. האדמור מסתכל על ההגה, מסתכל על הנהג, למה רכב צריך שני הגאים? הוא פונה לנהג ואומר לו, מה ההגה הנוסף? אז אומר לו הנהג, תשמע, אומר לו, יש לי ילד שהוא היפראקטיבי. הילד הזה שאני שם אותו באוטו, הוא לוקח אותו מהבית ספר, מחזיר אותו, כל פעם שהוא רואה אותי נוהג ברכב, מזנק על ההגה שלי, מושך ימינה, מושך שמאלה. בקיצור, אי אפשר לנהוג איתו, זה סכנת נפשות. מה עושים? אז אני פשוט מאוד ניגשתי למוסך, אמרתי לו, תתקין הגה זה בדיוק בצד הימני. הוא אומר, אני מתיישב, הבן מתיישב, הוא מסובב ימינה, אני לוקח את הרכב שמאלה, והכל בא על מקומו בשלום. האדמור שמע את זה, פרץ בבכי. אומר לו, מה קרה? הוא אומר לו, תראה מה זה. גם אנחנו הרבה פעמים מתיישבים ליד ההגה של החיים. אני מסובב ימינה, אני רוצה שיהיה ככה, אני רוצה שיהיה ככה. והקדוש ברוך הוא, רבות מחשבות בלב איש, ועצת אדוני יתקום. הקדוש ברוך הוא מסובב את ההגה שמאלה, מסובב את ההגה ימינה. אנחנו רק משחקים בנדמה לי שיהודי חי ככה. שמעתי פעם משפט שאומר, בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכים אותו. מישהו בכלל שואל אותך לאן אתה רוצה ללכת? הקדוש ברוך הוא מוליך אותך. הקדוש ברוך הוא מסדר לך. אם אדם חי בהרגשה כזו, הרגשה של אמונה וביטחון, הוא מתחיל להיות רגוע. הוא יודע שהוא רק בסך הכל משתדל. מי שבאמת מוביל, אתה לא הנהג. מי שבאמת מוביל אותך, הנהג האמיתי, זה בורא עולם. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להתחזק בעניין הזה, בעניין האמונה.